שלום לכולם, שמי אוטום. כפי שאתם זוכרים, דיברתי לכם פעם שעברה על המשחק בטלפילד 3. היום אני רוצה להראות לכם מצגת שלי על גיימס 2012. כמו שאתם רואים, אם אתם רוצים לראות סרטים שלי והמלצות שלי, זה באתר Tom the PC Gamer. וזה נמשך, אני חושב שזה יימשך מ-2012 עד 2016. בואו נתחיל במצגת. גיימס 2012. אני בחרתי להראות בתמונות הראשונות את PES 2012 ואת NBA 2012. בואו אני אראה לכם את הכל. המשחק הראשון שרציתי להראות לכם שיצא השנה זה Max Payne, שזה המשחק הכי מובחר שלי בינתיים, שאני הכי חושב שהוא הכי טוב בינתיים בעולם ועד עכשיו שיצא, ועד שיהיה עד סוף 2012 ואפילו אולי 2013. זה משחק באמת מאוד מדהים, זה המשחק שאני ממליץ לכם הכי לקנות אותו. כפי שאתם רואים, זה משחק באמת גם רזולוציה טובה, גם בתמונות רואים רזולוציה טובה. אז בואו נמשיך. המשחק השני שהיה השנה, שעכשיו נמכר בחנויות באג בישראל ובארצות הברית ובכל מיני מקומות, זה משחק יורו 2012. על המשחק, על ה... אליפות של יורו 2012 בפולין או אוקראינה, שזה חלק בפיפה 2012, אבל זה תוספת. שזה המשחק יורו 2012, כפי שאתם רואים, רזולוציה מהממת, באמת מאוד מהממת. אני גם התרשמתי שקניתי אותו, אתם גם כולם התרשמו. המשחק השני, המשחק השלישי שבאמת בחרתי להראות לכם, זה ספקס אוף דה ליין, שזה משחק מאוד מובחר בשבילי, באמת זה משחק מאוד מאוד עם רזולוציה טובה כפי שאתם רואים. הנה תראו בתמונה הזאת, אפילו בתמונה הימנית באמצע, זה באמת משחק מאוד יפה. אתם תראו אותו איך שהוא נראה למעלה, אתם תראו אותו, אני מציע לכם לקנות אותו. כפי שאתם רואים, רזולוציה מהממת, אני באמת מאוד התרשמתי ממנו, כדאי לכם גם להתרשם ממנו, ואתם תתרשמו ממנו, כי אני יודע את זה, כי זה משחק שיצא השנה. כל המשחקים שאני אראה יצאו השנה. הנה בואו נמשיך. המשחק השלישי, גם המלצתי לכם בשבוע שעבר, זה המשחק בטלפילד 3. בטלפילד 3 זה משחק מאוד אתלטי, מאוד מצוין, עם יריות, הכל, הפצצות, כפי ש... כמו שאתם רואים עם התמונה של הטנק, אתם רואים כאן הפצצות, טילים. כזה אתם רואים כאן את החייל מציל את החייל השני, כזה אתם רואים תמונה למטה של המשחק, והנה למטה בצד ימין תמונה באמת מוכשרת, זה תמונה מתוך המשחק שמשחקים בה, ואני באמת רואים את הרזולוציה בה, היא באמת, הוא באמת משחק מהמם, באמת אני מציע לכם לקנות אותו, באמת זה משחק שגם מאוד התרשמתי ממנו, זה משחק השני שאני בוחר דווקא שתקנו אותו, שאני התרשמתי ממנו, ואתם גם תתרשמו, כי זה גם משחק שנמצא אצלי באמת, שנמצא אצלי מקום שני מכל המשחקים שאני הכי אוהב. כפי שאמרתי לכם, Max Payne זה המשחק שאני הכי אוהב, אבל עכשיו תראו את בטלפילד 3, זה משחק באמת מדהים מאוד, אתם כולם תתרשמו ממנו, באמת. המשחק השלישי שגם התרשמתי ממנו זה PES 2012. נכון שהוא לא היה כל כך פיזי וספורטיבי במשחקים השנה כמו פיפה סטרס וכל הזה, אבל PES 2012 ממשחקי הספורט באמת נגע לליבי, ו-PES 2012 משחק שבחרתי בו כמייצג הכדורגל. המשחק השני זה פיפה 2012, שפחות הצליח השנה, אבל משחק גם טוב, וגם הוא עכשיו במחיר זול, לא כל כך, אבל 169 זה לא כל כך זול, אבל משחק, כפי שאתם רואים בתמונה למעלה, רזולוציה טובה, הכל באמת טוב, באמת, והתמונה למטה שאתם רואים את רוני הולך עם כדור, זה לסוני פלייסטיישן 2, גם רזולוציה טובה. באמת, זה למעלה זה למחשב, מציע לקנות את זה למחשב, לסוני, לסוני פלייסטיישן 3, במיוחד לאיקסבוקס ולווי, לווי פחות, אבל לאיקסבוקס באמת תקנו את זה, מאוד תתרשמו ממנו, וגם לסוני 3. וכך נגמרת המצגת שלי, שמחתי מאוד להכיר אתכם, בודק משחקי המחשב 2012-2013, הוא ממליץ משחקי המחשב 2012-2013 עד 2016, תום וייסבול, תום דה פי סי גיימר, להתראות.